שאלה ראשונה, מחירו של כיסא הוא 300 שקלים, הכיסא יתייקר ב-20%. א', חשב את מחיר הכיסא לאחר ההתייקרות. אז יש כאן שתי אפשרויות, או שאנחנו חושבים קודם כל מה גודל ההתייקרות, זה אומר 20 חלקי 100 זה 20%, אחוזים, כפול 300 שקלים, זה ייתן לנו בעצם 60 שקלים, או שאנחנו נחשב באופן הבא, בסעיף א', מחיר הכיסא. לאחר ההתייקרות, הוא, אנחנו לוקחים את השלוש מאות שקלים וכופלים ב-100% שהיו במקור ועוד ההתייקרות שהיא 20% ואז מחלקים ב-100. זה בעצם ייתן לנו את המחיר החדש כולל השינוי. עכשיו אם תשימו לב זה יוצא לנו 300 שקלים כפול 120 חלקי 100 ואפשר לחשב זאת כמובן במחשבון זה יוצא 1.2 אוקיי? מי שלא יודע את זה בעל פה הוא כמובן יכול ללחוץ במחשבון 300 כפול 1.2 ויקבל 360 כמובן אז זה 360 שח למסגרת זה קחו כמה שניות ודעו שהסעיף הזה מובן לכם לחלוטין ואלה שאלות ברמה ממש בסיסית, אני מקווה שהכל ברור. אם מישהו צריך תרגול נוסף בזה, אז הוא מוזמן להגיב. תומר קנה שמונה כיסאות. הוא קנה כמה מהם במחיר שלפני ההתייקרות, ואת השאר הוא קנה במחיר שאחרי ההתייקרות. הוא שילם סך הכל 2,580 שקלים בעבור כל הכיסאות שקנה. סעיף ב' כמה כיסאות הוא קנה במחיר שלפני ההתייקרות? אוקיי, אז השאלה היא כמה כיסאות. הנעלם הוא בעצם מספר הכיסאות שהוא קנה במחיר לפני ההתייקרות. אז בואו נסמן זאת ב-x. אני כותב אסמן. x שווה מספר הכיסאות שתומר קנה. במחיר 300 שח בעצם, זה המחיר לפני ההתייקרות. ואז בעצם אם הוא קנה בסך הכל 8 כיסאות, אז אני יודע מכאן 8 פחות X הוא מספר הכיסאות שתומר קנה במחיר 360 שקלים, אוקיי? זה אחרי ההתייקרות. ואז מבחינה טכנית מי שכותב את זה בטבלה אז יש לו בעצם, אני אראה לכם את זה, זו הטבלה, אז יש לנו קנייה אחת וקנייה שנייה וכאן יש לנו מחיר ליחידה, כמות וסך הכל, כשהסך הכל הוא כמובן בשקלים. גם פה מחיר ליחידה זה בשקלים. אז יש לנו בקנייה הראשונה מחיר ליחידה 300 שקלים, הכמות היא x סך הכל זה 300 כפול x ואז יהיה 300x וכאן יש לנו מחיר ליחידה 360 שקלים והכמות היא 8 פחות x כשאני כופל את המחיר בכמות אני מקבל 360 כפול 8 פחות x ואז כמובן שלא היה באמת צריך בתרגיל כל כך פשוט לכתוב את הטבלה אנחנו פשוט יכולים לקחת את x כפול 300 ועוד 8 פחות x כפול 360, לקבל את אלה ומיד לכתוב את המשוואה המתקבלת. הוא שילם סך הכל, אם תשימו לב, כאן במשפט הזה, 2580 שקלים. אז יש לי 300x ועוד 360 כפול 8 פחות x שווה ל-2580. משוואה מאוד פשוטה, אני מציע לכם לעצור את הסרטון לנסות לפתור, ומי שזקוק עזרה שישים לב שכאן יש לנו בעצם חוק פילוג, אנחנו כופלים את 368, את 360 במינוס x, ואז ממשיכים. אז כאן יש לנו 300x ועוד 360 כפול 8, אני מחשב בראש באמצעות... 300 כפול 8 ועוד 60 כפול 8, שזה 2400 ועוד 480, זה 2880, ובכל מקרה גם מי שזקוק uh, לעזרה אז הוא יכול לחשב במחשבון, 360 כפול 8 נותן לי 2880, פחות 360 כפול x זה 360 x, ואז זה שווה ל-2580. כאן מה שאנחנו נעשה, אנחנו נכנס איברים דומים. איקסים עם איקסים ומספרים עם מספרים. אז את המספרים, את 2880, אני אעביר לאגף ימין. אנחנו עושים את זה על ידי הפחתת 2880 משני אגפי המשוואה. ואז מה שנקבל 300 פחות 360 זה מינוס 60 מ-X שווה ל-2580. פחות ה-2880 שיש לנו כאן. אז אני מקבל מינוס 60 x שווה למינוס 300. ואז אני מחלק במקדם של X שהוא מינוס 60, ומקבל ש-X פשוט שווה ל-5. אחרי שמצאתי את הנעלם, אני כמובן צריך לענות על השאלה תשובה מילולית. קודם כל נמסגר את הפתרון. אני אחזור לשאלה, כמה כיסאות הוא קנה במחיר שלפני ההתייקרות? ואני עונה, תומר קנה חמישה כיסאות במחיר שלפני ההתייקרות. מה אני מציע לכם בנוסף? בואו נבדוק האם אנחנו צודקים. בדיקה, אם הוא רכש חמישה כיסאות במחיר 300 שקלים, וסך הכל הוא רכש שמונה, כיסא, שמונה כיסאות, אז אני יודע שכאן נותרו לו עוד שלוש כיסאות, שזה השמונה פחות ה-X הזה, כפול מחיר של 360. זה יוצא לי שהקנייה הראשונה הייתה ב-1,500 שקלים, ועוד הקנייה השנייה זה 1,080. ביחד זה יוצא לי 2,580 ש"ח, ואני רואה שזה בדיוק מסתדר עם הנתונים של התרגיל, אז אני מסמן לעצמי איזה v קטן. נמסגר את זה. קחו כמה שניות ודעו שהכל ברור, ונתקדם הלאה.